חברים, בסרטון של היום, בזמן לא היה סרטון שהוא לא שורץ, עכשיו הוא לא שורץ, אני יודע שהוא לא שורץ. טוב, אז בעצם אנחנו הולכים לעשות את זה קצר אבל כיפי. מי הספיידרמן הכי טוב? שנייה לפני שנתחיל בסרטון, אני אשמח מאוד אם תיתנו לייק, תפעילו את כפתור הסאב, ואם אתם רוצים גם את הפעמון, ובואו נתחיל בסרטון. לא יהיה לנו הרבה קטגוריות. קטגוריה ראשונה זה בעצם חליפות הכי טובות, השנייה מושא אהבה, השלישית בעצם הנבלים, והרביעית הקטע הכי טוב. כן, הקטע הכי טוב. הרבה אנשים ביוטיוב עשו מי הספיידרמן הכי טוב, אבל הפעם הם לא עשו את הקטע הכי טוב, אנחנו צריכים לעשות את הקטע הכי טוב. שנייה לפני שמתחיל בסרטון, אני מזכיר שאנחנו ביוטיוב, אז כל דעה רק עלינו. אם אתם מסכימים איתנו, תרשמו לנו בתגובות. אז בעצם אנחנו הולכים לעשות, נגיד שאנחנו עושים את הנבלים, אנחנו מתייחסים לנבל אחד שהדים אותנו, לא לכל הנבלים. אז נביא גם בחליפות. בואו נתחיל בסרטון. כמובן הספיידרמנים הם תום הולנד, אנדרו גרפילד וטובי מגווייר. אוקיי, אז קטגוריה ראשונה זה יהיה החליפות. טוב, מקום ראשון, תום הולנד עם החליפות הכי טובות. לא כל כך הוגן שיש לו מלא חליפות, אבל חליפה אחת שהדהימה אותנו זה חליפת האיירון ספיידר, היפה, המושקעת, החזקה. פשוט היא החליפה הכי טובה של ספיידרמן. אין מה להגיד, פשוט חליפה מעולה. עזרה להביס את טיינוס גם. במקום השני, טובי מגווייר עם חליפת הוונום שהדהימה אותנו, למרות שלא כל כך אהבתי אותה, אבל היא חזקה בטירוף. בעצם היא פשוט חזקה בטירוף. היא יפה, בעצם אחת החליפות הכי טובות שלו. במקום השלישי, החליפה של המשחק שכולנו אוהבים, ספיידרמן, של אנדרו גרפילד, שהיא בעצם החליפה הכי יפה שלו לדעתי, של הלבן, שזה בעצם די אחד החליפות היחידות שלו. עוברים לקטגוריה הבאה, מושא אהבה. מקום ראשון, לא כל כך יפתיע אתכם, גוון סטייסי של אנדרו גרפילד. המערכת יחסים שלהם לא פחות ממקסימה. היא באמת בשלב מאוחר יותר גם הפכה להיות ספיידרמן, אז זה פשוט מדהים. במקום שני, MJ של תום הולנד. למרות שהמערכת יחסים בסרט הראשון היה זוועתית, בסרט השני היה סבבה לגמרי, בסרט השלישי היה וואו. אז זה די לא כל כך פייר, אבל תשמעו למה זה היה במקום השני. במקום השלישי, מרי ג'יין, המערכת היחסים שלה היה מגעילה, לא טובה, בטירוף. כל שניים נפרדו, חזרו ביחד, נפרדו, ואז חזרו לה, ואז נפרדו. קיצר, בוא נמשיך. אוקיי, הקטגוריה הבאה, והלפני האחרונה שלנו, שזה בעצם הנבלים. במקום ראשון, טובי מגווייר. טובי מגווייר, אין ספק שיש לו את הנבלים הכי טובים. לא סתם הנבלים שלו קיבלו הכי הרבה זמן מסך בספיידרמן נו ווי הום. דוקטור אוקטופוס, נתמקד באותם בו, הוא היה הכי טוב מכולם. אפילו סנדמן והוונום לא ישנו את זה. מקום שני, תום הולנד. ואנחנו נתמקד בנבל אבל הכי הוצאנו אותו מדעתנו, ונום. הוונום של תום הולנד מקסים, יותר טוב משל טובי מגווייר, בפער בין כוכב לכת נגה לכדור הארץ ולשמש. פשוט הוא ונום מדהים.
מקום שלישי, חשמל של אנדרו גרפילד. הוא פשוט היה... אני ראיתי אותו ישר, התחלתי לצחוק. קטגוריה האחרונה שלנו, קטגוריית הקטעים. לא הבנתם רגע מה זה קטעים? אם לא הבנתם מה זה קטעים, אתם עוד שנייה תדעו. במקום הראשון, תום הולנד עם הקטע שמופיע כרגע על המסך. במקום הראשון. במקום השני, תום, לא איזה תום עשינו עכשיו, אנדרו גרפילד עם הקטע הבא. אנדרו גרפילד במקום השלישי, לא כל כך צפוי, טובי מגווייר. הסתכלו. טוב, לא קטע מושקע, לדעתי סתם קטע מיותר. אז זה הסרטון, ובואו נראה את התוצאות. שכחתי להזכיר, מקום ראשון מקבל 3, מקום שני מקבל 2, מקום שלישי מקבל 1. בואו נעבור לתוצאות. המקום השלישי והדי מכובד, טובי מגווייר עם 6 נקודות. ובמקום השני, המאוד מאוד מכובד, אנדרו גרפילד עם 9 נקודות. במקום הראשון, תום הולנד עם 10 נקודות. אז לפי המסקנה שלנו, תום הולנד, הספיידרמן האהוב עליי, הוא גם הספיידרמן הכי טוב. מה המסקנה שלכם? מי לדעתכם יותר טוב? שובו לנו בתגובות. זה הסרטון, מקווה שנהנתם. אני מאוד. עד הסרטון הבא. יאללה ביי.